העולם הזה מכביד על הלב שלנו. זה המהות שלו, וזה מה שכתוב בתורה, והארץ עתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, זה מציאות העולם. אבל מיד ממשיך הפסוק ואומר, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. איך אנחנו ממשיכים לעצמנו את הרוח של התארה, של הקדושה, רוח האלוקים שמרחפת על פני המים, איך אנחנו ממשיכים אותה אל הלב? ובאמת, כל ספרי הקבלה והחסידות והמוסר מלמדים אותנו הרבה מאוד עצות. אחת העצות שרבנו מאוד הקפיד עליה והדגיש אותה, הוא אמר, על ידי שאדם מדבר. כשאדם מדבר דיבורים של אמונה, על ידי זה מתקיים בו, האמנתי כי ידבר. כי על ידי הדיבור נמשך האמונה. ואומר רבנו, שתי בחינות בתיקון הדיבור, שהוא תיקון נפלא מאוד, זה לנסות להרבות באמירת התהילים, ובפרט בתיקון הכללי. ובדור שלנו, מי שיכול להגיד, 3, 4, עד 7 פעמים תיקון הכללי ביום, זה ברכה וסייעתא דשמיא מאוד גדולה. ודבר שני אומר רבנו, על ידי גרסת הזוהר. שאפילו שאדם לא מבין את כל דברי הזוהר, אבל גם המעט שמבינים, עצם אמירת הזוהר, אומר רבנו, זה מזכך מאוד מאוד את הנשמה ומאוד מעורר את הרצונות ואת הכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.